טוב, שלום חברים, סרטון חדש, והיום אני הולך לעשות לכם סרטון שאני מראה את הסלון והמדבר שלי. אז לפני שמתחילים חבר'ה, כמובן תרשמו לערוץ, ספר תבואו מה תעשו לי, ואני מצלם לכם את הסרטון הזה עכשיו בשעה 9:07 בבוקר. הוא כבר 9:07 בבוקר ואני מצלם לכם סרטון. טוב, צריך להירשם לערוץ, לפי את הפעם לעשות לייק ויאללה בוא נתחיל. אוקיי, זה הסלון שלי, יש פה ספה אחת, יש פה פוף, הנה, ויש פה עוד ספה, זה האייפד של אח שלי, כאילו. מה אתם אומרים? עכשיו כל המשפחה שלי ישנה, אז מה אתם אומרים? אולי נפרוץ לאייפד? סתם, גם אם אני רוצה אני לא אעשה. גם אם אני רוצה אני לא יכול, כי הוא יהרוג. טוב, כן, זה על השולחן שלי. יש פה את העוגיות שוקולד צ'יפ שלי. אתמול אכלתי את העוגיות האלה, ואכלתי את זה ככה. זהו ככה, כמו עונה. זה כן, יש פה בננה. יש פה את פחי, אני קורא לה פחי. זה מה שיש פה. זה מה שיש פה בתוך פחי. פה יש פה, אין לי מושג מה זה. פה יש טיקולוטה. סתם יש פה צלחות. סתם יש עוד צלחות. פה זה הכיור. כן. תעשה שלום למצלמה. כיור, תעשה שלום למצלמה. יפה. מצליח. חביב. תעשה שלום למצלמה. שלום. סתם. פה זה המטבח. יש פה גזים. אם שבת אז אסור להדליק גזים. אם שבת אסור להדליק גזים. זה אפשר לעשות פה. אני כבר שתיתי את זה. לעשות למלא עוד. ולשפוך את זה. ביי. כאילו תוכל פה. זה נראה לי פטל אני חושב. כן, זה פטל. רשום פה שזה סירופ להכנת משקה בטעם פטל 750 מילי. נראה לי שזה פטל. כן, זה פטל, כתוב פה סירופ בטעם פטל. נראה שזה פטל. זה עוד פה. פה יש את זה, סכינים וכל הסכינים. פה יש כמעט כלום ושום דבר. ופה יש גם סירים. ופה יש פה יש, אין לי שמץ של מושג מה זה. זה המדיח. כן. פה זה המקרר. יש פה ריח מסריח, אז אני אשים. אני אראה לכם לפה. רגע. ריח מסריח פשוט במקרר.
זהו. נראה לי שזהו. אז צריך... רגע, בואו נבדוק מה לא הראיתי לכם. אז כן, סיימנו. טוב. רגע, שכחתי להראות לכם. יש פה אותם. תגיבו לי בתגובות אם קנו לכם נינטנדו סוויץ' 2. טוב. זה הסרטון היום, חברים. צריך כמובן. צריך להירשם אנחנו נצטרך את הפעם ולעשות לייק. ויאללה ביי.